אני רוצה לדבר על אחד הנושאים שאנשים מפחדים להתעסק בו, לשאול אותו, וכמובן שמדובר איכשהו על נושא של אלוהים. ובעצם הדעה הרווחת היא שאלוהים הוא כל יכול, אלוהים יכול לעשות הכל. איך אנחנו יודעים שאלוהים יכול לעשות הכל? כי עובדה שהוא עושה את הכל, אז אם הוא עושה את הכל, אז כנראה שהוא יכול לעשות כל דבר. וכמובן שהמסקנה שאלוהים הוא כל יכול, המחשבה הזאת היא צריכה בירור מאוד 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 מעמיק. כי מי שהתבונן בזה בהיגיון אמיתי, בלי רצון להיות משוחד ובלי אינטרסים דתיים כאלה ואחרים, או בלי אינטרסים של נוחות כאלה ואחרים, השאלה הנשאלת היא, האם באמת אלוהים הוא כל יכול? האם באמת אלוהים יכול לעשות הכל? כי איך בעצם אנחנו מגיעים למסקנה שאלוהים יכול לעשות הכל? איך באה המחשבה שאלוהים הוא כל יכול? מה אמרו? אמרו, תראה, אלוהים עושה כל כך הרבה דברים. אז אם הוא יכל לברוא את העולם, ואם הוא יכל לעשות ככה וכך, כנראה שהוא כל יכול. אבל עכשיו נתבונן ונשאל, האם באמת ההוכחה הזאת, האם באמת הצורת חשיבה הזאת היא נכונה, כן או לא? ניקח לדוגמה את הקיר שמאחוריי. האם הקיר הזה הוא כל יכול? לא, לא רק שהקיר הזה הוא לא כל יכול, אלא שהקיר הזה הוא חסם כל יכולת, כי הקיר הזה לא יכול לעשות שום דבר. עכשיו ניקח אותי לדוגמה. אני נגיד, האם אני כל יכול? אם אני מדבר, אני מזיז את הידיים, אני משמיע צלילים, או מביא כל מיני רעיונות. האם אני כל יכול? לא. האם אני חסם כל יכולת? גם כן לא. אלא מה? היכולת שלי מוגבלת. אוקיי, עכשיו ניקח לדוגמה, נגיד, ציפור. נגיד שציפור מרחפת באוויר, טסה במהירות מסוימת. האם ניקח שהציפור טסה במהירות מסוימת? האם אנחנו יכולים להסיק שהציפור יכולה לטוס בכל מהירות? לא. מה שאני בעצם בא לומר, אם אנחנו נתבונן בעין אמיתית, אנחנו צריכים לשאול, האם זה שהקיר לא עושה שום דבר, האם זה אומר שהוא חסר יכולת? אולי יש לו יכולת אינסופית והוא לא מבטא אותה. זאת אומרת, האם זה שישות לא מבטאת את היכולת שלה, או זה שישות מבטאת את היכולת שלה, ואולי אנחנו לא רואים את היכולת שלה, האם זה אומר שהיא חסרת כל יכולת? זאת אומרת, אולי הקיר הזה שמאחורי, אולי יש לו אין סוף יכולת, והוא רק לא מבטא את היכולת שלו, או שהוא מבטא אותה, ורק אנחנו מוגבלים בשכלנו ובתפיסתנו להבין את היכולת האינסופית של הקיר הזה. האם זה יכול להיות? אולי זה יכול להיות. עכשיו, הנקודה היא שמי שהתבונן, ולהפך, ובעצם השאלה היא הפוכה, זאת אומרת, השאלה הראשונה הייתה, האם זה שישות לא מבטאת את יכולתה, או מבטאת את יכולתה בצורה מוגבלת, או מבטאת את יכולתה בצורה שאנחנו לא תופסים אותה, האם זה אומר שהיא חסרת יכולת? ועכשיו השאלה הזאת בצורה ההפוכה, האם זה שישות מבטאת יכולת, האם זה אומר שיש לה יכולת בלתי מוגבלת? בכלל לא. זה שאלוהים ברא את העולם, בהנחה שהוא ברא את העולם, זה מוכיח רק דבר אחד, זה מוכיח שאלוהים יכול לברוא את העולם. אבל האם זה מוכיח שאם אלוהים ברא את העולם שהוא יכול לעשות הכל? מי הביא את הדבר הזה? נניח לדוגמה שאני יכול לדבר. אז האם זה אומר שאני יכול לשיר? לא, אני יכול לדבר. זאת אומרת, זה שאני מדבר, זה הוכחה לכך שאני יכול לדבר, אבל אי אפשר להוכיח מכך שאני יכול לשיר או שאני לא יכול לשיר. יכול להיות שאני יכול לשיר ואני לא רוצה לשיר, מסיבה כזו או אחרת, ויכול להיות שאני לא יכול לשיר למרות שאני מדבר. מה שאני בעצם בא לומר, שזה שאלוהים עושה דברים בהנחה שהוא עושה אותם, זה עדיין לא הוכחה לכך שהוא כל יכול. אם נוכיח שאלוהים ברא את העולם, מכך אנחנו יכולים להוכיח שאלוהים יכול לברוא את העולם. אבל האם מכך אנחנו יכולים להוכיח שאלוהים יכול לעשות כל דבר? מי החליט את הדבר הזה? וכמובן שיש פה עוד איזה חשיבה שאומרת, מי אמר לנו שאלוהים הוא כל יכול? אלוהים הוא כל יכול בגלל שמעצם הגדרתו כביכול הוא צריך להיות סך כל הכוחות. זאת אומרת, אלוהים צריך להיות סך כל הכוחות. אבל זה לא בהכרח, אבל צריך פה להתבונן על העניין הזה, כי ברגע שאלוהים ברא את העולם וברגע שאלוהים מנהל את העולם, זה דווקא מחזק את המחשבה שהוא לא כל יכול, שהוא מוגבל. אני אשאל שאלה פשוטה ושכל אחד יתבונן בה כרצונו החופשי. האם אלוהים יכול לעשות אחרת ממה שהוא רוצה לעשות? בהנחה שאלוהים רוצה לעשות משהו, האם הוא יכול
לרצות, האם הוא יכול לעשות אחרת ממה שהוא רוצה? אם הוא לא יכול לעשות אחרת ממה שהוא רוצה, זאת אומרת שאלוהים כפוף לרצון שלו, אז הוא מוגבל. ואם הוא יכול לעשות אחרת ממה שהוא רוצה, אז לפי מה הוא מחליט מה לעשות? זאת אומרת, אלוהים צריך לבחור האם לעשות לפי מה שהוא רוצה, בהנחה שאין לו בחירה, זאת אומרת, אם אלוהים מוכרח לעשות את מה שהוא רוצה, אז הוא מוגבל, אז הכוח שלו מוגבל, לא יכול, אין לו יכולת אינסופית. ואם אלוהים יכול לעשות אחרת ממה שהוא רוצה, אז למה הוא עושה את מה שהוא עושה? מי מכריח אותו לעשות את מה שהוא רוצה? זאת אומרת, כי מה אומרים? למה אלוהים ברא את העולם? כי ככה הוא רצה רגע. אבל הרצון של אלוהים, בהנחה שאלוהים יכול לעשות אחרת ממה שהוא רוצה, אם כך, רצונו של אלוהים הוא לא סיבת הדברים, יש סיבה אחרת. כי אם אתה אומר שרצונו של אלוהים יכול להתבטל, אז רצונו של אלוהים הוא לא מוכרח. אז למה בכל זאת הדברים קורים? אז מה יגיד החכם? יגיד, לא, אלוהים מחליט אם לעשות את מה שהוא רוצה או לא לעשות את מה שהוא רוצה. כן, כן, אבל זה בעצם משחקי מילים. כי כשאתה אומר אלוהים מחליט, אתה בעצם אומר אלוהים רוצה לעשות את מה שהוא רוצה. בין כך ובין כך ובין כך ובין כך, זה שאלוהים עושה פעולות, זה מעיד על כך שהוא ישות מוגבלת. למה הוא ישות מוגבלת? כי ברגע שאלוהים עושה פעולות, זאת אומרת שיש לו רצון. אם יש לו רצון, זאת אומרת שיש לו חיסרון כלשהו. כי אם אלוהים לא היה חסר שום דבר, אז למה הוא ברא את העולם? אנחנו אומרים, לא, אלוהים היה לו רצון, הוא היה טוב, הוא רצה להיטיב. אז אם הוא רצה להיטיב, זאת אומרת שהיה לו חסר. הוא הרגיש חסר מכך שהוא לא מטיב, כי אחרת למה הוא ברא את העולם? עשה אם הוא טוב שדרכו לטיב. אם זה לא היה חסר לו, אז למה הוא בכל זאת ברא? זאת אומרת, ברגע שאלוהים עושה פעולה, ברגע שיש פעולה כלשהי, פעולה, לא רק שזה שאלוהים ברא את העולם, אי אפשר להוכיח מכך שהוא כל יכול. למה אי אפשר להוכיח שהוא כל יכול? כי אתה יכול להוכיח שהוא יכול לעשות את מה שהוא עשה. אתה לא יכול להוכיח שהוא יכול לעשות כל דבר. זאת אומרת, זה שמישהו עושה אלף דברים, זה לא אומר שהוא יכול לעשות אלף ואחד. כי איך הגיעו למסקנה הזאת שהוא יכול לעשות אלף ואחד? הרי הוא עשה אלף, מי אמר לך שהוא יכול לעשות אלף ואחד? ואדרבה ואדרבה, ההפך הוא הנכון, כי מכך שאלוהים עשה פעולות, זה דווקא מעיד על כך שהוא מוגבל. למה הוא מוגבל? כי אם אלוהים... בוא נשאל שאלה פשוטה, מה אלוהים רוצה לצורך העניין? מה הוא רוצה בכלל? אם אלוהים רוצה משהו, נניח שאלוהים רוצה דבר מסוים, אוקיי, אם הוא רוצה את הדבר הזה, אז למה הוא לא עושה אותו וזהו? נגיד, הדתיים לדוגמה אומרים שאלוהים ברא את העולם הזה בשביל העולם הבא. אוקיי, אז אם הוא ברא את העולם הזה בשביל העולם הבא, אז מה הוא רוצה? את העולם הבא, אז למה הוא לא בורא ישר את העולם הבא? שישר הוא ברא את העולם הבא. מה הסיבה? הרי הוא כל יכול, הרי הוא יכול לעשות הכל, הרי הוא לא מוגבל, יש לו יכולת בלתי מוגבלת. אז שישר עשה את מה שהוא רוצה. עכשיו, מכך שאלוהים כל הזמן משנה את מה שהוא עושה, כי הוא כל הזמן משנה ומשנה ומשנה, וצריך לשים לב שגם אם אלוהים היה עושה רק פעולה אחת, זה גם נקרא שהוא משנה. כי הוא בעצם משנה את האין עשייה. זאת אומרת, אלוהים לפני בריאת העולם לא עשה שום דבר. ואחר כך הוא עושה, אז בעצם הרצון שלו, הפעולה, אפילו פעולה בודדת, מה ידע על רצון, מה ידע על חיסרון? אם אתה כל יכול, למה אתה צריך לעשות פעולות? מה, וכי אתה לא יכול להשיג את אותה תכלית בדיוק בלי לעשות את הפעולות? אני אתן פה עוד נקודה מסוימת להתבוננות. נגיד לדוגמה שניקח עכשיו בובה ואני אלביש אותה על היד שלי והבובה תעשה כל מיני פעולות. האם זה אומר שהבובה יכולה לעשות את הפעולות שהיא עשתה? זאת אומרת, זה שהיא לא יכולה לעשות מעבר למה שהיא עשתה, זה ברור. אבל האם זה שמישהו עושה פעולה, האם זה אומר שהוא יכול לעשות את הפעולה הזאת? אולי בכלל הוא רובוט שדרכו עושים את הפעולה. נגיד שאני אקח רובוט ורובוט יעשה איזה פעולה, האם הרובוט יכול לעשות את הפעולה הזאת? האם היכולת לעשות את הפעולה, האם היא של הרובוט? או שאולי יש כוח אחר שהוא זה שמפעיל את הישות. זאת אומרת, זה שאלוהים ברא את העולם, עשה את מה שעשה ועושה את מה שעושה, זה עדיין, לא רק שזה לא אומר שהוא כל יכול, אלא אפילו זה לא מוכיח שהוא יכול לעשות את מה שהוא עושה. כי יכול להיות שיש אלוהים אחר, או מישהו אחר בכלל, או כוח אחר, שהוא זה שמאלץ ואונס את אותו אלוהים לעשות את מה שהוא עושה. זאת אומרת, זה שמישהו עושה, גם אם מישהו עושה משהו, זה עדיין לא מוכיח שיש לו את היכולת לעשות את מה שהוא עושה. זה אולי מוכיח שבאמצעותו אפשר לעשות את הדבר. אך האם זה מוכיח שהוא יכול לעשות את הדבר?
בכל מקרה, עכשיו, למי יש אינטרס להגיד שאלוהים הוא כל יכול? לדתיים לדוגמה, כי הם יש להם את הקונספט שלהם של אלוהים, הם מתפללים אליו כל הזמן, והם מאוד רוצים שהוא יהיה כל יכול. כי אם אלוהים לא יכול לעשות כלום, אולי בכלל אלוהים זה איזה רובוט מאוד ענק, שיש מישהו אחר מעליו שמפעיל אותו. אבל הדתיים מתפללים לאלוהים, הם רוצים שהוא יעזור להם. עכשיו, אם הוא לא כל יכול, ואין לו שום יכולת, אז בשביל מה אתם מתפללים? זאת אומרת, יש אנשים שיש להם אינטרס שאלוהים שלהם יהיה כל יכול, אבל השאלה היא, זה מה האמת? והדרך היחידה למצוא תשובה לשאלה הזאת היא על ידי שהאדם חוקר ושואל מה בעצם מניע את הרצון של אלוהים. כי יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת היא שאלוהים הוא לא כל יכול. אם הוא לא כל יכול, אז ברור למה הוא עושה את הפעולות שלו. הוא יש לו איזה רצון שאנחנו לא יודעים מה הוא. שהוא כל הזמן מנסה להשיג אותו, והוא לא מצליח, והוא מנסה ומנסה ומנסה ומנסה, עד שמתי שהוא יצליח, ואז הוא יפסיק לשנות פה את כדור הארץ. זה אפשרות אחת. אפשרות נוספת, שיש איזה כוח כלשהו, שמניע את אלוהים, וכו' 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 וכו'. שזה בינתיים תשובות הגיוניות בשכל. אבל, יש אפשרות נוספת, והאפשרות הנוספת היא שאלוהים הוא כל יכול, ואלוהים לא רק שהוא יכול להשיג את כל התכליות בעולם בלי לעשות שום פעולה, אלא שמבחינתו אין צורך להשיג שום תכלית, כי כבר התכלית מלאה בשלמות, ואף על פי כן יש לו רצון, ואף על פי כן הוא מגביל את כוחו, ואף על פי כן יש פה איזו מערכת שלמה של סיבה ותוצאה, ושל זמן, ושל לפני, ושל אחרי וכו' וכו', שזה כבר דבר והיפוכו לגמרי. כי מצד אחד אתה אומר שהוא כל יכול, והוא יכול להשיג את התכלית בלי לעשות שום דבר, ומצד שני הוא עושה דברים, והוא גם כל הזמן משנה אותם. זאת אומרת שכביכול הוא לא כל יכול. ובכל מקרה, הפואנטה היא שצריך לבדוק אותו זה דבר אחד. למה אלוהים רוצה את מה שהוא רוצה? האם הוא מוגבל לעשות אך ורק את מה שהוא רוצה? האם מישהו מכריח אותו לעשות את מה שהוא רוצה? האם אלוהים בוחר את הרצון של עצמו? האם אלוהים יכול לעשות שונה ממה שהוא רוצה? מה האמת? האם אלוהים יוצר את הרצון של עצמו? אם כן, אם נגיד נאמר שאלוהים יוצר את הרצון של עצמו, זאת אומרת שאלוהים כביכול ישות בלתי מוגבלת, שהוא בוחר לצמצם את פעולותיו לרצונו שאותו הוא עצמו בחר. אבל אז השאלה נשאלת היא, אוקיי, ולמה אלוהים בכלל יצר את הרצון של עצמו? האם הוא רצה? השאלה שאני מנסה לחדד פה שאנשים צריכים להבין זה, האם אלוהים רצה לברוא את הרצון של עצמו? זאת אומרת, האם הכוח הראשון בהנחה שאלוהים מניע את המציאות, זאת אומרת שמי שמניע את המציאות זה אלוהים, ומי מניע את אלוהים זה הרצון שלו, ועכשיו השאלה זה מי מניע את הרצון של אלוהים? זאת בעצם השאלה. השאלה נשאלת היא, מי שרוצה להבין איך עובדת המציאות הזאת, כשאני אומר לבן אדם תחקור את שורש הרצון שלך, הכוונה היא שבסופו של דבר הוא ישאל, מה מניע את הרצון של אלוהים? מה מניע את הרצון הראשון? ואם התשובה היא שיש רצון אחר, אז מה מניע את אותו רצון אחר? עד שבן אדם ימצא תשובה לשאלה הזאת, ואז, ורק אז, האדם באמת יכול להבין מה קורה כאן. האם באמת יש לנו אין סוף יכולות? האם רק יכולת אחת באה לידי ביטוי בכל פעם? מה בעצם קורה כאן? האם לאלוהים יש בחירה חופשית? האם לאלוהים אין בחירה חופשית? כי אם נאמר שאלוהים לא רוצה לברוא את הרצון של עצמו, והרצון של עצמו נוצר מעצמו, אז זה אומר שאלוהים הוא מוגבל בכלל, אלוהים בכלל לא יכול לעשות אחרת מה שהוא עושה. ואם אלוהים יש לו בחירה אם ליצור את הרצון של עצמו או לא, אז למה בכל זאת הוא יצר את הרצון של עצמו? הוא יכול גם לא ליצור את הרצון של עצמו. מאיפה בכלל נוצר לו רצון שלפיו הוא בחר אם לברוא את הרצון של עצמו או לא, וכו' וכו'. בשורה התחתונה, השורה התחתונה היא די פשוטה, שכל אחד ואחד ישאל את עצמו, מה יצר את הרצון של אלוהים? מה קרה מכך של אלוהים יהיה רצון? איך מצר הרצון שלו? האם הוא רצה את זה? אבל לא על הרצון, איך הוא יכול לרצות את זה? או לשאול, נגיד, על המפץ הגדול, אוקיי, מה היה לפני המפץ הגדול שגרם לכך שהיא מפץ גדול? או בהנחה שאנחנו הולכים על סיבה ותוצאה. מה בעצם היה לפני הסיבה הראשונה? לא מה הסיבה הראשונה, כי הדת אומרת שהסיבה הראשונה זה אלוהים, סיבת הסיבות. אבל מה היה לפני הסיבה הראשונה? מה גרם לכך שתהיה סיבה ראשונה? ועל ידי שאדם מתבונן בדברים האלה, בסופו של דבר הוא מגלה את האמת, האם אלוהים הוא כל יכול או לא כל יכול, ואז הוא מבין איך המציאות עובדת, ואז במילה הוא חי איתה בשלום. ושלום לכולם, המשך יום
של שלמות שנובעת מהבנת המציאות בשלמות.